שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על פוליטיקה בישראל, להבין מה השיטה בישראל, איך עובדות הבחירות. לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכם, אני מעלה סרטון בכל יום שלישי. אם אתם לא רוצים לפספס סרטונים חדשים, אני ממליץ לכם להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון, ככה תקבלו התראות על כל סרטון חדש שאני מעלה. וחוץ מזה אני מזכיר, בכל סרטון יש לנו כתוביות גם בעברית וגם באנגלית, אז אל תשכחו להפעיל אותן. יאללה, בואו נתחיל. כשאנחנו מדברים על פוליטיקה בישראל ועל הבחירות, קודם כל נתחיל משיטת המשטר בישראל. משטר זה סוג השלטון, סוג הממשל, והמשטר בישראל הוא דמוקרטיה פרלמנטרית. יש לנו כל מיני סוגים של משטר. משטר יכול להיות משטר מלוכני, זאת אומרת מדינה שנשלטת בידי מלך או מלכה. משטר דיקטטורי, שהעם לא בוחר את הנציג שלו, וכל מיני סוגים אחרים של משטרים. ובישראל המשטר נקרא דמוקרטיה פרלמנטרית, זאת אומרת שהעם בוחר את הנציגים שלו לשלטון. דבר מאוד חשוב להבין בישראל הוא שהעם לא בוחר את ראש הממשלה. העם בוחר מפלגה. מפלגה זה גוף שמכיל בתוכו הרבה חברים שמייצגים איזה רעיון מסוים, והציבור בוחר את המפלגות, הוא לא בוחר את ראש הממשלה, ולכן השיטה נקראת דמוקרטיה פרלמנטרית מלשון הפרלמנט. העם בוחר את הפרלמנט, שבישראל הפרלמנט נקרא הכנסת. זה השם של הפרלמנט הישראלי, ותכף נבין איך הראש ממשלה נבחר בעצם. יש לנו בחירות בישראל בתיאוריה כל 4 שנים. למה אני אומר בתיאוריה? כי בפועל יש לנו הרבה יותר בחירות בישראל מאשר כל 4 שנים, ואם תשרדו עד סוף הסרטון, אתם גם תצליחו להבין למה יש הרבה יותר בחירות, ולא רק פעם ב4 שנים. איך הבחירות בעצם עובדות? כל בן אדם יכול להקים מפלגה, והמפלגה הזאת הוא צריך להגיש רשימה עם 120 חברים. למה 120? כי זהו המספר של חברי הכנסת בישראל בפרלמנט. חבר כנסת הוא נבחר ציבור, אחד מתוך 120, לכן כשבוחרים רשימה לכנסת, כל רשימה לכנסת חייבת לכלול 120 חברים. חוץ מחברי הכנסת, תכף נגיע איך נבחר ראש הממשלה, אבל יש לנו בישראל גם נשיא. הנשיא, התפקיד שלו בישראל הוא יותר סמלי, יש לו כל מיני תפקידים, אבל בעצם התפקיד הביצועי, התפקיד של האחריות על המדיניות של המדינה, הוא בידי ראש הממשלה, בניגוד למשטרים שהם נקראים משטר נשיאותי, שבהם הנשיא הוא בעל הסמכויות הביצועיות. אז בישראל הנשיא יש לו סמכויות יותר סמליות. אוקיי, אז אמרנו שיש לנו את המפלגות, ועכשיו הציבור הולך לבחור את הנציגים שלו. האם כל מפלגה יכולה להיכנס לכנסת? לא. המחוקק, זאת אומרת הכנסת, קבעה שיש דבר שנקרא אחוז החסימה, שמה שזה אומר שצריך לעבור רף מסוים של קולות מכלל הקולות, על מנת שתהיה לך את האפשרות להיכנס לכנסת. המספר שקבעו הוא 3.25%. ברגע שאנחנו לוקחים את כלל הקולות, והכוונה כלל הקולות הכשרים, אם יש לנו קול שהוא פסול כי בן אדם שם 2 פתקים במעטפה, זה לא נחשב, זה קול שהוא פסול. הקולות הכשרים זה כל הקולות התקינים. אם אנחנו לוקחים את כל הקולות התקינים, ולוקחים מהם 3.25%, אם רשימה של מפלגה עברה את המספר הזה, היא יכולה להיכנס לכנסת. אחרי שבעצם לקחנו את כל המפלגות שעברו את אחוז החסימה ונכנסו לכנסת, אנחנו צריכים לחלק ביניהם את המנדטים. מנדט שווה בעצם לחבר כנסת. מנדט זה מספר קולות
שמקנה למפלגה נציגות של חבר כנסת בפרלמנט. אז אנחנו לוקחים את כל הקולות שעברו את אחוז החסימה, מחלקים אותם ב-120, ואנחנו יודעים לאחר החלוקה הזאת כמה מנדט שווה. מנדט בבחירות האחרונות בישראל היה שווה פחות או יותר בערך 40,000 קולות, אבל מכיוון שזה דבר יחסי וגם תלוי בכמות המפלגות שעברו את אחוז החסימה, המספר הזה משתנה מבחירות לבחירות. אז אנחנו לוקחים את כל הקולות שעברו את אחוז החסימה, מחלקים אותם ב-120, ואז אנחנו יודעים אילו מפלגות נכנסו לכנסת, מי הם 120 החברים בכנסת, ועכשיו נגיע לאיך בוחרים ראש ממשלה. לאחר שיש לנו את כל המפלגות, יש לנו את השלב שבו כל מפלגה הולכת לנשיא המדינה, ואומרת לו על מי היא ממליצה שירכיב את הממשלה, מי יהיה הנציג של המפלגה שירכיב את הממשלה הבאה. הדבר הזה לוקח בדרך כלל שבוע או שבועיים, הנשיא מקבל אליו את כל נציגי המפלגות, והם אומרים לו על מי הם ממליצים להיות ראש הממשלה. שימו לב שצריך לפחות, כדי שתהיה לך קואליציה יציבה, צריך לפחות 61 חברי כנסת, שזה נותן לך בעצם רוב. בסיום סבב ההתייעצויות של הנשיא עם כל המפלגות, הוא נותן אפשרות לנסות להרכיב את הממשלה למועמד עם הכי הרבה סיכוי להרכיב את הממשלה. האם זה אומר שהוא בהכרח מגיע מהמפלגה הכי גדולה? לא. יכול להיות שיש לנו נציג מפלגה שמגיע ממפלגה עם 20 מנדטים, ולעומת זאת יש לנו נציג ממפלגה שמגיע עם 30 מנדטים. אבל אם אנחנו לוקחים את כל ההמלצות של ה-120 חברי כנסת, יכול להיות שלנציג של המפלגה עם ה-20 מנדטים יהיו יותר המלצות, ולכן הנשיא יטיל עליו את מלאכת הרכבת הממשלה. האם זה אומר שבהכרח הוא יצליח להרכיב ממשלה? לא. זה שהמליצו עליו שהוא יהיה ראש ממשלה, לא אומר שהוא יצליח להרכיב את הממשלה. כי במשא ומתן הקואליציוני, כל מפלגה דורשת משהו מסוים. מפלגה אחת רוצה את תיק האוצר, את תיק הביטחון, את תיק החינוך, ובעצם צריך לרצות את כולם על מנת שתוכל להרכיב קואליציה. אם אותו מועמד לא מצליח להרכיב קואליציה, הנשיא מטיל את מלאכת הרכבת הממשלה על מישהו אחר. ואם גם הוא לא מצליח להרכיב קואליציה, יש דבר שנקרא אפשרות לכל אחד מתוך ה-120 חברי כנסת, כל מועמד מתוך ה-120 חברי כנסת, אם הוא מביא 61 חתימות, 61 המלצות של חברי כנסת, הוא יכול לנסות גם להרכיב ממשלה. אם זה לא מצליח, הולכים שוב פעם לבחירות. אם אתם זוכרים, בתחילת הסרטון אמרתי לכם שבתיאוריה בחירות בישראל קורות כל 4 שנים, אבל בפועל זה קורה הרבה יותר. למה? השיטה בישראל שמחייבת אותך להרכיב קואליציה עם המון מפלגות, הופכת את השלטון למאוד לא יציב. תדמיינו מצב שיש קואליציה עם 65 חברי כנסת, שאחת המפלגות שמרכיבות את הקואליציה היא סך הכל עם 6 חברי כנסת. אם המפלגה הזאת פורשת מהקואליציה, זה משאיר את הקואליציה עם 59 חברי כנסת, מה שמפיל את הקואליציה. השיטה הישראלית נותנת הרבה מאוד כוח למפלגות הקטנות ולא למפלגות הגדולות, וגם מכיוון שיש הרבה מפלגות, אז כל מפלגה מושכת לכיוון אחר, וקשה להתוות איזה דרך מסוימת, איזה מדיניות שתרצה את כולם. בגלל זה השיטה בישראל אומנם נותנת ייצוג להרבה ציבורים, להרבה מפלגות, אבל היא לא מקנה יציבות שלטונית. זאת אומרת שראש ממשלה שמתחיל קדנציה, הוא לא יודע אם זה יהיה 4 שנים או רק שנה אחת, כי בכל רגע נתון הקואליציה שלו יכולה להתפרק. זה היה הסרטון שלנו היום על פוליטיקה בישראל, על בחירות,
ואולי קצת זה עזר לכם להבין למה בשנים האחרונות יש המון בחירות בישראל. אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם, אני אשמח אם תשתפו עם חברים, תלחצו על הלייק, וכמובן, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אני אשמח אם תירשמו לערוץ. נתראה ביום שלישי הבא. ביי!